חודש טוב לכל המאזינים, לכל הצופים, לכל המצטרפים, שלכל עם ישראל יהיה חודש טוב, ראשי תיבות של חודש אייר, אני השם רופאיך, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לכל החולים, וישלח חיזוק לכל הבריאים, שבעזרת השם יחזיקו באיתנם בבריאות מלאה, בנאור המעליה, בצורה הכי טובה והכי מלאה והכי שלמה. אנחנו נשוחח היום על נושא ששייך באופן ישיר לרפואה, אני השם רופאיך, ראשי תיבות אייר, ונושא ששייך באופן ישיר למצב הכללי בארץ ובעולם, הנושא הזה של הנגיף, שמה שעומד מולו מבחינה רוחנית באופן הכי חזק והכי עוצמתי זה העניין הזה של פרשת הקטורת. אנחנו מוצאים את פרשת הקטורת בסידור בתפילת השחר מיד אחרי ברכות השחר מופיעים כמה קטעים, ושם אתם מוצאים את הפסוק וידבר השם אל משה, קח לך סמים נטף שחלת וחלבונה, סמים ולבונה זכה וכולו, בד בבד יהיה. אז אנחנו נשוחח על נושא הקטורת היום בסייעתא דשמיא. כמובן שנושא הקטורת במובן שלנו זה נושא הקטורת כמו שהוא בא לידי ביטוי בנפש האדם. אנחנו לא מקטירים את הקטורת במובן המעשי של העניין, אבל גם בנפש האדם יש הרבה הרבה על מה לדבר. אנחנו ניגע בסייעתא דשמיא בארבע נקודות, כפי שאני אמשיך ואמנה אותם בהמשך. אבל בפתח הדברים אני רוצה קודם כל לציין עובדה מאוד מאוד מעניינת, מאוד מאוד מפליאה, שעל הקטורת נאמרו בספרי הקודש, בזוהר הקדוש, בגמרות, במפרשים, נאמרו המון המון דברים בנוגע לקטורת. נאמרו הרבה הרבה הסברים מה התועלת, מה הסגולה שיש בקטורת. וכשאני התחלתי לאסוף את הדברים כדי להציע אותם בפניכם, קודם כל שנדע הסגולה של הקטורת על מה ולמה, אז מצאתי שיש יוד א' 11 סגולות שונות שנאמרו בנושא הקטורת, וזה מאוד מאוד מפתיע, מכיוון שיש לנו גם כן יוד א' סממנים של הקטורת. אז בוא נמנה ביחד את אותם הסגולות שהן חשובות לנו, שהן מופיעות בנוגע לקטורת, סגולות שעל פניו אתה לא רואה גם את הקשר ביניהם, יש להם קצוות שונים, אבל זה רק מוכיח עד כמה העוצמה המקיפה של הקטורת היא כל כך חזקה, עד שהיא יכולה לחבר בין דברים שנראים רחוקים זה מזה, בחינות שונות זה מזה. אז הבחינה הראשונה שמופיעה ביחס לקטורת זה שהקטורת מבטלת מגפות, מבטלת חולאים רעים, מחלות, וזה בעצם הדבר הראשון שמופיע בתורה, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה ומשה אומר לאהרון לקחת את המחתה ולהקטיר קטורת. הדבר השני שמופיע זה שהקטורת מסייעת להציל אותנו משעיבוד מלכויות, כלומר משליטה של כל מיני עמים עלינו. הדבר השלישי שמופיע במקורות, שהקטורת מביאה ברכה מצויה במעשה ידיו של אדם, שתהיה ברכה מצויה במעשה ידיו. הדבר הרביעי, היא מצילה אותו לעתיד לבוא מדינה של גיהינום. הדבר החמישי, היא מבטלת את הקליפות, את החיצונים ואת הסתרא אחרא. הדבר השישי, הקטורת מבטלת כישופים. מי שחושב שישו לו איזשהו כישוף יכול לקרוא פרשת הקטורת וזה מבטל כישופים. הדבר השביעי, היא מבטלת הרהורים רעים של האדם ביחס לעצמו. כלומר, לא רק דברים שבאים אליו מבחוץ פנימה, אלא גם דברים שנמצאים בתוכו ויוצאים החוצה ורוצים לבטל אותם. הדבר השמיני, הקטורת גורמת שבן אדם ינחול שני עולמות, גם עולם הזה
וגם עולם הבא, שיהיה לו בא גם כבוד והצלחה בעולם הזה, וגם סייעתא דשמיא בעולם הבא. והדבר התשיעי, היא מסלקת דינים מעל האדם. הדבר העשירי, זה שהקדוש ברוך הוא ממלא את האדם, שאומר את פרשת הקטורת, כמו שצריך, בכוונה ובמתינות, מסלקת ממלא את אותו אדם בחן וחסד, שיהיה חן וחסד עליו, נסוך עליו, שכל מי שרואה אותו, הוא מוצא חן בעיניו. והדבר האחד עשר, י' א' סממני הקטורת, הדבר האחד עשר זה שהיא מסוגלת לאושר, היא מסוגלת לעשירות, היא גורמת שבן אדם שאומר את הפרשה הזאת, יש לו סייעתא דשמיא לעשירות. ומכיוון שאנחנו רואים שבקטורת יש כל כך הרבה מעלות טובות וסגולות יפות ורפואה, שזה מה שנוגע לנו בחודש הזה, אני השם רופאך, אז אנחנו, ראוי לנו להתעמק ביסוד הרעיוני של הקטורת, על ידי שאנחנו ניישם את הרעיון הרוחני שעומד מאחורי הקטורת, אז אנחנו בעצם נביא על עצמנו את כל הברכות, את כל הדברים הטובים שמופיעים ביוד א' הדברים שאני מניתי, ואני אמנה את ארבעת הנקודות שעליהם אני שוחח היום. הנקודה הראשונה זה שורש, זה רק קוד, שורש. הנקודה השנייה זה היפוך, הנקודה השלישית זה דאגה, והנקודה הרביעית זה י' א' סממני הקטורת. אז אנחנו נתחיל עם נקודת השורש. הזוהר הקדוש בחלק ג' אומר שהקטורת חביבה על הקדוש ברוך הוא יותר מאשר כל הקרבנות. כל מי שפתח את חומש ויקרא יודע אישי ריח ניחוח להשם. על הקורבנות בכלל נאמר שיש נחת רוח לקדוש ברוך הוא במעשה הקורבנות. אבל הקטורת היא יותר מאשר שאר כל הקורבנות. יש לה עוצמה מיוחדת לקטורת. ולמה? אומר הזוהר הקדוש, וזה מופיע גם במדרש תנחומה וגם בפרקי דרבי אליעזר, מפני שהקטורת לא באה ככפרה על אבעונות, אלא היא באה על מצב של שמחה. קורבנות, אנחנו יודעים שיש קורבן אשם, יש קורבן חטאת, מעשים לא כל כך שלמים שעשה הבן אדם, ועל ידי זה שהאדם מצליח להתגבר, מביא קורבן, הקדוש ברוך הוא מוחק לו את האבון, הקטורת לא קשורה עם אבון, וכאן אני רוצה להוסיף מילה של הבהרה שנוגעת לנפש האדם. הנפש לא, הקטורת לא שייכת לעניין שקשור עם אבונות בדווקא. שימו לב טוב. אנחנו, יש לנו, הנשמה שלנו, העבודה שלנו בעולם, זה לתקן שתי בחינות. יש לנו שתי בחינות שאנחנו צריכים לתקן. בחינה אחת, זה איזושהי תכונת אופי מסוימת, שאיתה אנחנו ירדנו לעולם הזה. איזשהו משהו נשמתי שהוא מורכב עלינו, מולבש עלינו, הוא ב-DNA שלנו, ואותו אנחנו צריכים לתקן. הדבר השני, יש לנו תיקונים שאנחנו צריכים לעשות שבאים כתוצאה מקלקולים של אמצע הדרך. האדם באמצע הדרך יש לו פנצ'ר, אז יש לו בנסיעה שלו שתי מטרות. המטרה הראשונה זה שהוא נוסע כדי לקנות סחורה, נגיד, דוגמה. המטרה השנייה זה כאשר יש לו פנצ'ר באמצע הדרך, יש לו תת מטרה לתקן את הפנצ'ר. וכאן אני מגיע לחידוש המעניין. הקורבנות, רובם ככולם, הם מופנים לתיקוני פנצ'ר של אמצע הדרך. קורבן עולה, תודה על, נס שהשם עשה לי באמצע הדרך. קורבן חטאת שהקדוש ברוך הוא יחפר לי על פנצ'ר שקרה לי באמצע הדרך. וכי יוצא בזה. הקורבנות מסתובבים סביב מעשים שקורים לנו על הדרך. אבל העניין של הקטורת, המעלה המיוחדת של הקטורת, הייחוד של הקטורת, זה שהיא משפיעה על התיקון של המטרה שבשבילה כל אחד ואחד מאיתנו ירד לעולם. זאת אומרת, יש לה איזושהי עוצמה יקרה, שהיא מורידה, משפיעה עלינו דברים שהם נורא נורא מהותיים, נורא נורא עוצמתיים,
לתקן את כל התהליך. עכשיו, זה דבר שמאוד מאוד משמח, אנחנו חייבים להודות בזה. למה זה משמח? משום שאם אתה יודע שאתה נוסע לשוק לקנות משהו, ובאמצע הדרך קורה לך פנצ'ר, חסר לך שמן, חסר לך מים, יש לך איזושהי בעיה כזו ואחרת, ואתה מתעכב באמצע הדרך, הרי זה ברור שאתה רוצה לתקן את מה שקורה לך באמצע הדרך, זה ברור. אבל אתה שואל את עצמך, אני מבזבז זמן יקר, חבל על הזמן, אני לא מתקדם לשום מקום. אבל באים, באים ואומרים לך שהדבר הזה שאותו אתה עושה, זה הכתרת הקטורת, את פרשת הקטורת, אתה נוסע על המסלול שהוא התיקון שבשבילו ירדה הנשמה שלך לעולם, אז אתה שמח, סוף סוף אתה עושה את מה שאתה צריך לעשות, סוף סוף אתה מתקדם באותה המדרגה, באותו המסלול של הדברים הכי מהותיים שלך, אז זה נורא נורא משמח את האדם. זה מה שאומר הזוהר הקדוש, שהקטורת זה הולך ביחד עם עניין של שמחה, והקורבנות האחרים הם לא קשורים כל כך עם עניין של שמחה, אלא הקורבנות האחרים קשורים יותר עם עניין של תיקון באמצע הדרך, ואני רוצה לתת המחשה ככה שזה ירד לעולם הזה. מה זה נקרא תיקון של אמצע הדרך? יותר נכון, אני אדגיש את מה זה נקרא תיקון שהוא התיקון המהותי. מה זה מהות? אנחנו כבני אדם, שאנחנו מסתכלים ימינה או שמאלה, קדימה ואחורה, על הסביבה שבה אנחנו חיים, אנחנו רואים שבני האדם כל הזמן מחפשים איך לעשות לעצמם טוב. האנשים מחפשים ליצור לעצמם נקודה שהיא דבר שיעשה להם שמחה. אני, אפילו אדם שמלמד אנשים, אז הוא מלמד, הוא רוצה להרוויח ממה שהוא מלמד משהו, הוא מתלמידה יותר מכולם, הוא רוצה שתהיה לו איזושהי תועלת מהעניין. אנחנו מחפשים כל הזמן תנועה של קבלה. אני אמנם נותן, אבל אני רוצה גם לקבל כתוצאה מהנתינה. ככה העולם שלנו בנוי. אבל השורש, מגלה לנו החסידות, שהשורש הפנימי של הנשמה של כולנו, השורש האלוקי של הנשמה של כולנו, זה היא רוצה לתת והיא לא רוצה לקבל. ואיפה זה נמצא, איפה זה תמון? בסיפור יפהפה שהגמרא מספרת אותו במסכת תענית בדף כ"ה, סביר להניח שרבים מכירים את הסיפור. רבי חנינא בן דוסא, איש מופשט מענייני עולם הזה, השם זיכה אותו באישה שגרמה לו קצת להיות בעולם הזה, וכשלא היה פרנסה בבית, היא עוררה אותו על זה שצריך שיהיה פרנסה. אז הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, תפלל לקדוש ברוך הוא כבן המתחתה לפני אביו, הוא מבקש שהקדוש ברוך הוא ייתן לו פרנסה בלי שהוא יצטרך לתרוח. אז הקדוש ברוך הוא אוהב אותו, ויוצאת יד מן השמיים ומושיטה לו רגל של זהב. לוקח את הרגל, מביא את הרגל לאשתו, תמכרי אותה אצל הצורף, יש לנו פרנסה לכל החיים. אבל בלילה כשהיא הלכה לישון, הקדוש ברוך הוא הראה לה בחלום את כל הצדיקים יושבים זוגות זוגות, הגברים והנשים, איש ואשתו יושבים בשולחנות, יש שם גרסאות שונות בגמרא, האם זה היה שכולם ישבו על שולחן של ארבע רגליים, והם ישבו על שולחן של שלוש רגליים, או שכולם ישבו על שולחן של שלוש רגליים, והם ישבו על שולחן של שני רגליים, אבל זה בעצם לאורך החלום היא רואה, שהם מופלים לרעה, וזה נורא כאב לה. שאלה, למה אנחנו מופלים לרעה? אז אמרו לה, מפני שאתם קיבלתם את שכרכם בעולם הזה. אז היא חוזרת לבעלה והיא אומרת לה, אני לא רוצה, איך אומרים, ראש של אישה. מה היא תיתן שבצד השני תשב חברה שלה עם הבעל שלה, צדיק וצדקנית, עם רגל, עם שולחן של שלושה או ארבעה רגליים, והם עם שולחן פחות? היא לא מוכנה לאפליה הזאת. קח את הרגל חזרה, מוכנה לסבול, ולא מוכנה שיהיה לנו בושות בגן עדן בעולם הבא. רבי חנינא שוב לקח את עצמו, אסף את עצמו, התפלל להשם, ושוב יצאה יד ולקחה את הרגל שהוא קיבל. וכאן מציינת לנו הגמרא את החידוש המופלא שהיה כאן. החידוש היה, אומרת הגמרא, מפני שמן שמיה, מהשמיים, מי יב יהווה, הם נותנים, משקל לא שקלי, הם לא לוקחים חזרה, הם נותנים בשמיים, אבל הם לא לוקחים חזרה. אבל בסיפור הזה הם גם כן לקחו חזרה.
מוריי ורבותיי, הסיפור הזה והביטוי הזה, מי אבי יהוה, משקל לא שקלי, הביטוי הזה, זה ביטוי שמבטא בדיוק מה אנחנו כולנו בשורש הרוחני שלנו. אנחנו בטבע הראשוני שלנו שייכים למין שמיה, אנחנו שייכים לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בתנועה של מי אב יהוה, נותנים. משקל לא שקלי, אנחנו לא מחפשים לקבל, רוצים רק לתת. אבל העולם צועק, אני רוצה לקבל. אחרי כל הצמצומים והירידות שקרו, איך שהדברים ירדו לעולם, אז אנשים הפכו להיות טיפוסים כאלה שהם מחפשים לקבל, וזה מה שהקטורת באה לשנות. מה זה לשנות? זה לא לשנות, זה להחזיר את הדברים לשורשם ומקורם. להחזיר את הדברים למהות הראשונה, כדי לתקן וכדי לקשר אותנו למצב הראשוני שהיה לנו. אז זה דוגמה לטבע ראשוני, שהקטורת מחזירה אותנו לטבע הראשוני שלנו, לטבע המהותי שלנו, לטבע היהודי שלנו, לטבע הלמעלה שלנו, לטבע של המשקל, של מי אב יהוה, משקל לא שקלי. אנחנו נותנים ואנחנו לא מחפשים לקבל חזרה. אנחנו צריכים להבין שכדי לתקן את המידות היסודיות שלנו, אנחנו צריכים להתבונן במילה קטורת. המהות הראשונה מוצפנת במילה. קטורת זה מלשון קשר. אתה קושר את עצמך לאיזשהו מצב, שהייתי אומר לו מצב של למעלה, מצב עליון, מצב קדוש, מצב נעלה. קטורת. אתה רוצה לעלות לבחינת המעלה. איפה זה בא? בעשייה שלנו, במעשה בפועל. אז משהו שקשור בעבודה בנפש, כדי להמחיש אותו, אני מספר עוד סיפור, משל, מעשה בדייג שישב על שפת הים, והנה הוא רואה מרחוק איזושהי נקודה שחורה שנדמת לו כבן אדם שמנסה לצאת מהמים הגועשים, זורק את החכה לצד, קופץ לתוך המים, שוחה עד אותו אדם, והוא באמת רואה שהבן אדם הזה הולך ותובע, תופס אותו על הכתף ואיתו ביחד שוחה עד שמגיע ליבשה, הופך אותו, לוחץ, מוציא את המים מתוכו, הציל את חייו. אחרי שהציל את חייו, התברר שהאדם הזה היה המלך בכבודו ובעצמו, שיצא לאיזושהי רחיצת בוקר ללא שמירה, והיה יכול הסיפור להסתיים באסון. המלך החליט שהוא חייב את חייו לאותו דייג, אמר, אני אתן לך רשות כניסה לחדר האוצרות שלי, ואתה במשך שעה יכול לאסוף משם מה שתרצה. הלך הדייג, באו, השרים של המלך, ואמרו, אדוננו המלך, הבן אדם יכול לחלות לך את כל האוצרות. הם היו קנאים, הם היו עם לב צר. אז המלך קצת התחרט אחרי שהוא שמע אותם, והוא אמר לדייג, הוא אמר לשרים, אני אעשה לו בלבולים באמצע הדרך, שיהיה לו כל מיני הסחות דעת. עשה הסחת דעת ראשונה, שנייה, שלישית, מוזיקות, מאכלים, חפצי אומנות, העיקר שהוא לא יגיע. אבל למרבה התדהמה של כל השרים והמלך, הדייג נכנס, הלך ישר לחדר ההוצאות, היה ביחד מוכן עם סכים, מילה ומילה ומילה ומילה, ויצא משם עם כל טוב שמספיק לו ולזרעו ולזרע זרעו בשנים ארוכות. אז היה פה הפתעה מאוד גדולה. השרים לא ידעו מה לעשות, המלך לא ידע מה לעשות, אבל הבטחה זה הבטחה, המלך לא חוזר בו. המלך ביקש מהדייג, אחר כך תבוא אליי לשיחה. כשהוא הגיע לשיחה, שואל אותו המלך, תגיד לי, איך זה שלא התפתית באמצע הדרך לכל אותם פיתויים שהיו זרועים לאורך כל הדרך שלך עד שתגיע לאוצר? אומר הדייג, וזה הנקודה של הסיפור, הוא אומר למלך, אדוני המלך, לפני שבאתי אליך, שמתי את הראש שלי בין הידיים וחשבתי לעצמי, מה בעצם הנקודה שאני רוצה להגיע אליה? אני רוצה שיהיה לי הרבה כסף, אני רוצה שיהיה לי הרבה שפע, אני רוצה שלא אצטרך עוד דאגות הפרנסה, לי ולזרעי אחריי,
לא מעניין אותי שום דבר, אני זורק את כל הדברים הצידה, ואני חושב רק על הנקודה הזאת. זו הנקודה שהיא תוביל אותי, וזו הנקודה שאיתה אני מתבונן, וזו הנקודה שאיתה עליה אני מתייחס. מוריי ורבותיי, עניין הקטורת דומה למשל הזה. הקטורת עניינה אור מקיף מסמא את עיני החיצונים. החיצונים לא כמו שאנשים טועים לחשוב שהם נמצאים בחוץ. החיצונים לפעמים נמצאים בתוך הלב של האדם. מסמא את עיני החיצונים זה כמו לשים את הידיים ככה, לראות רק את הנקודה, לא לראות את המבלבל מימין ולא לראות את המבלבל בשמאל. לראות את העניין וללכת איתו עד הסוף. זה עניין של קטורת. העבודה הזאת, התנועת נפש הזאת, היא התנועה שמובילה אותנו לא להסתכל על מה שאתה רואה מול העיניים, אלא להסתכל על מה שמסתתר מאחורי העיניים. אמר פעם יהודי חכם רעיון מבריק. אומר, אתה נכנס למטבח, ואתה רואה שמגרדים שם במטבח הרבה חריין. חריין זה שורש, זה המרור, זה הלבן הזה, שמערבבים אותו הרבה פעמים עם סלק. אתה רואה שמערבבים שם הרבה חריין. אתה רואה שעושים שם 5 קילו חריין. מי עושה 5 קילו חריין? אז אתה יכול לדעת שכנראה הולכת להיות כאן מסיבה רצינית. אחרת לא היו צריכים בשביל הסלט כל כך הרבה חריין. ומה יקרה אם אתה תראה שמגרדים שם 10 קילו חריין? אז אתה תדע שהולכת להיות פה איזה בר מצווה, איזה מסיבה עוד יותר גדולה. ואם זה 20 קילו, איזה חתונה הולכת להיות כאן. מוריי ורבותיי, החריין זה הסחות הדעת שיש לנו בחיים. מה זה החריין? החריין זה המרור. החריין זה הקשיים. החריין בהגעה החסידית זה המים רבים. החריין זה המים רבים של החיים שלנו. החריין הוא גורם שיהיה לאדם קשיים בחיים שלו. בשביל מה יש קשיים? הקשיים הם לא מטרה, הם הסחות דעת. הסחות דעת שמי יצר אותם? השרים של המלך. הם קנאים, הם יודעים שלכל יהודי מגיע הרבה דברים טובים, והם רוצים שהוא לא יצליח לקחת מאוצר המלך את הכל טוב שנקבע לו משמיים. אז מה הם עושים? הם דואגים שיהיה כל מיני הסחות דעת. ותדעו לכם שמחכות לכם הרבה מתנות. יש לכם מתנות שקיבלתם, אבל מחכות לכם הרבה מאוד מתנות טובות. הרבה יותר ממה שאתם יכולים לדמיין. אבל מה? המתנות האלה, יש באמצע הדרך כדי להגיע אליהם כל מיני נקודות מרור, נקודות חריין, שזה מפריע לנו, מסיח את דעתנו. איזה חיים קשים, איך זה לא הולך, איך זה לא משתלם, איך זה לא כדאי, איך זה הכל נגדי, וכיוצא בזה. בשביל מה הכל? להוציא את הרוח מהמפרשים, להוריד לנו את ה... להסיח את דעתנו, כדי שאנחנו לא נתקדם לנקודה האמיתית ששייכת לתיקון הנשמתי שלנו. מה באה הקטורת? הקטורת עושה ככה עם היד ימינה, עושה ככה עם היד שמאלה, ועוזרת לנו בראש להסתכל כמו אותו דייג אל הנקודה, מוריי ורבותיי, לא לשכוח את הנקודה. כל הדברים שמסביב, הכל שטויות והבלים. אנחנו נראה, כשאם אנחנו מתקדם רק לנקודה, אנחנו נזכה ונזכה בגדול. רק מה? אל תיפלו בפח יקוש של אותם מסכות הדעת של אותו אחן. אז איך תסתכלו על אותו, על אותם קשיים שיש באמצע הדרך? תסתכלו כמו אותו יהודי שנכנס למטבח. וככל שהוא רואה שעושים שם יותר חריין, אז הוא יודע, וואו, איזה סלט, איזה מסיבה הולכת להיות פה. אם אתה רואה שיש לך כל כך הרבה קשיים בחיים, כל כך קשה לך עד שאתה משתדך, כל כך קשה לך עד שאתה מתחתן, כל כך קשה לך עד שאתה מביא ילדים, כל כך קשה לכם עד שאתה מצליח להביא פרנסה וחיוצא בזה, כל אחד ואחד ומה שהוא צריך, תדע לך שיש לך אור גדול, עוצמה גדולה, עתיד גדול,
וכל ההפרעות האלה של אמצע הדרך, זה להוציא לך את החשק מהחיים. אז תעצום את העיניים, ותגיד, לא, אני לא מתייחס לכל אותם ההפרעות ולכל אותם העניינים שמציקים לי ורוצים להוציא לי את הטעם מהחיים. אני אסתכל על זה כמו חריין, זה מגלה לי איזה מסיבה הולכת להיות מאחורי זה, איזה עניין גדול הולך להיות מאחורי זה. וזה בעצם היסוד הראשון, תסתכלו אל השורש, תסתכלו אל הנקודה, וזו הנקודה הראשונה שרציתי לדבר. הנקודה השנייה היא המשך ישיר לנקודה הראשונה, וזה נקודת המהפך, להפוך. לפעמים קורה שתוך כדי החיים, תוך כדי זרם החיים, רק אותם הדברים שהם הרגעים הכי יפים, הרגעים הכי נחמדים, יצאנו לחופש סוף סוף, יש לנו את הרגע שלנו עם עצמנו סוף סוף, ודווקא שם הרבה פעמים קורה שדברים לא זורמים. פתאום מעלים איזה נקודה שמעצבנת, ופתאום נכנס, כמו שאומרים, חתול שחור, ואיזה מריבה ואיזה ויכוח בין חברים, בין איש לאשתו, בין כל מיני דברים שעל כל הלך כל כך טוב, המסיבה תוכננת כל כך טוב, הרגע היה כל כך מוצלח, מה קרה כאן באמצע הדרך? וכאן מגיע הנאמבר 2, המספר 2 של מה שהסוד של הקטורת. התורה מספרת בפרשת וזאת הברכה, החיתום של כל התורה כולה, על שבט לוי. על שבט לוי אומר משה רבנו, ישימו קטורה באפיך וחיים, ישימו קטורה באפיך וחליל על מזבחיך. זאת אומרת, הם יקטירו קטורת לפניך. אבל מה זה הביטוי הזה באפיך? ישימו קטורה באפיך. מה זה באפיך? אומרים המפרשים, באפיך זה בכעסך. יש לפעמים שהקדוש ברוך הוא כועס, ואז הקטורת מרגיעה אותו, כביכול. הקטורת מורידה לו את הכעס. הכעס בעולם כולו ממה מגיע? הכעס מגיע מפנצ'רים של אמצע הדרך. היה טוב, נסענו לטוב, תכננו לטוב, נסענו לדבר חיובי, קרה פנצ'ר, זה הכעס. הכעס קורה מהדברים של אמצע הדרך. ישימו קטורה באפיך, יש קטורת, והקטורת הזאת היא על האף, על הכעס. היא מצליחה לכופף את הכעס, היא מצליחה להוריד את הכעס, היא גורמת לכעס להתבטל. על ידי שאנחנו, בהמשך לנקודה הקודמת, מצליחים בסייעת הדשמיה, לא להסתכל ימינה ולא להסתכל לשמאלה, לא להסתכל על כל אותם שטויות של אמצע הדרך, שגורמים לנו, שיצא לנו החשק מעצמנו, ואנחנו מסתכלים על הנקודה, מסתכלים אל השורש, אנחנו מצליחים להפוך את אותם הנקודות, אנחנו מצליחים להפוך את אותו הרע, ולעשות מהלימון הזה לימונדה. להפוך את השלילה הזאת שהיה באמצע הדרך את הרע, אנחנו גם כן הופכים אותו. זאת אומרת, השלב הראשון זה ההתעלמות. השלב השני זה שיש בזכות ההתקפיה שבהתעלמות, יש מהפך, יש התהפכה. אתה מצליח להפוך את הנקודה הרעה למשהו חיובי, למשהו טוב, למשהו שמשתנה. בואו נתבונן רגע אחד בנקודה יסודית שמופיעה בספר הזוהר. הספר הזוהר לפעמים מחבר בין שתי דברים, בין שני דברים שלא רואים את הקשר ביניהם. אחד הדברים שהזוהר הקדוש מחבר ולא רואים את הקשר הגלוי ביניהם, זה החיבור שבין סוכה לתיבת נוח. מה הקשר בין סוכה לתיבת נוח? אומר הזוהר הקדוש, הקשר הוא, בחלק ג' דף קוף נון וב, ריש נון וב, הקשר הוא תיבת נוח, זה הייתה תיבה של הצלה מהמבול. הסוכה זה הצלה מהחום של השמש. שניהם, יש להם מכנה משותף, ששניהם הם גדר של הצלה. אז בואו רגע אחד נתבונן, דווקא אני חושב שהמצב שלנו היום הוא מאוד מאוד דומה לתיבת נוח. תנסו לדמיין, נוח נכנס לתיבה, במשך שנה שלמה הוא היה שם, עם כל הבעלי חיים, עם כל העמל,
יום ולילה, כי יש בעלי חיים שאוכלים ביום ויש כאלה שאוכלים בלילה, הוא רץ בלי שינה במשך שנה שלמה, בלי שינה מסודרת, במשך שנה שלמה, והוא עובד קשה. תגידו לי איזה פסיכולוגים, איזה פסיכיאטרים היו צריכים להיות לנוח כדי שהוא יצא שפוי אחרי השנה הזאת. איך אפשר להיות בבידוד מכל העולם כולו במשך כל כך הרבה זמן ולהישאר שפוי? ונוח יצא שפוי. מה גרם לנוח להיות שפוי אחרי כל הבדידות הזאת? הרי האדם בטבעו, כותב הרמב״ם, האדם הוא מדיני, האדם הוא חברתי. אז מה, הוא יהיה עם בעלי החיים? זה החברה? קשר עם אשתו לא היה יכול להיות. וקשר עם הילדים שלו לא היה זמן. הוא היה צריך לרוץ כל הזמן להכיל את בעלי החיים. איך הוא נשאר שפוי? התשובה היא, כשנוח ידע שמסביב יש מבול, שמסביב ישנה סכנה, ושהיציאה החוצה עלולה לסכן אותו, אז כל ההתכנסות והבדידות בתוך 300 אמה על 150 אמה בגובה 50 אמה במשך שנה שלמה קיבל פתאום משמעות. והאדם כידוע מחפש משמעות. אם האדם יש לו משמעות בכל הסבל הזה, אם האדם יש לו משמעות בכל הלא ברור הזה, אם יש לאדם משמעות בכל מה שלא מסתדר לו, אז פתאום יש לו בזה חיות, פתאום יש לו בזה חיים. לא רק שהוא לא יוצא לא שפוי, אלא הוא עוד יוצא מחושל, הוא עוד יוצא חזק, הוא עוד יוצא לא כועס. הסוכה, אמרו החסידים, אמר הרבי המערש, הסוכה לא סובלת כעס. למה? משום שאדם שכועס זה אדם שנופל באמצע הדרך מהדברים שבצדדים. הוא לא מסתכל על הנקודה. הסוכה ותיבת נוח, שתיהם הם בחינות של תסתכל על הנקודה, צריך פה הצלה. יש מבחוץ שערה, אתה צריך להינצל. לנצל מחום השמש, לנצל מהחיצונים, לנצל מהמבול. אז ברגע שיש לך את הנקודה ואתה מסתכל רק עליה, ולא מסתכל לא על ימין ולא על שמאל, אתה מצליח לעלות מעלה-מעלה ולהגיע לשורשים. אבל זה לא רק זה. זה יותר עמוק מזה. האדם צריך להגיע לשורשים של עצמו. וזה בא כתוצאה מהבדידות שלו. לפעמים יש לנו במוח שלנו הרבה מוזיקות רקע, הרבה רעשים שמבלבלים אותנו מלראות את האמת, שמבלבלים אותנו מלהבין את האמת, שלא נותנים לנו מנוח, שנותנים לנו לראות דברים שגויים. לפעמים השקט הזה, על השבט לבד, על השבט ברגיעה, הוא מסדר, הוא משחזר, הוא מנקה את כל אותם רעשי רקע ומשאיר אותנו חזרה, מחזיר אותנו חזרה להתבוננות הראשונה שיכולה לעדן אותנו, יכולה למתן אותנו ויכולה להעמיד אותנו על המקום הנכון. מה למשל? הזכרתי את חג הסוכות, הזכרתי את תיבת נוח. על פי הקבלה, הסוכה, הסכך, בא מהאשן של הקטורת שהקריב הכהן גדול ביום הכיפורים בקודש הקודשים. זה הסוד של הקטורת של קודש הקודשים. היא עושה את הסכך של חג הסוכות. מה הפשט? הפשט הוא הכהן הגדול בכוח הקטרת הקטורת שלו ביום הכיפורים, הוא מתפלל עלינו והוא גורם לנו שאנחנו נהיה מסוגלים להתמקד בנקודה ולא להתפעל, לא מהחום מבחוץ, ולא מהכעס מבחוץ, ולא מהחיצונים, ולא מכל ההפרעות שרוצים להפריע לנו באמצע הדרך. זה תפילת הכהן גדול ביום הכיפורים. אבל כאן אנחנו מגיעים לדבר מופלא וממש מבהיל. כהן גדול זה הדמות של האדם הכי קדוש בעם ישראל. הכהן הגדול ביום הכיפורים היה משפיע עלינו את ההשפעות המצוינות האלה שאנחנו דיברנו. אבל הכהן הגדול הזה, כדי להשפיע את אותם השפעות, היה צריך להיות מחוץ לבית שלו במשך 7 ימים. בבדידות, הייתה לשכה בבית המקדש, שקראו לה לשכת פלהדרין,
שם היו מושיבים את הכהן הגדול בקדושה ובטהרה, עם ספרי קודש, עם מקווה טהרה, והוא כל כולו שקוע בהכנות ליום הקדוש, להקטרת הקטורת הזאת, ולעוד פעולות גדולות שהוא יצטרך לעשות, כשהשורש שלהם זה הכניסה לקודש הקודשים, להקטיר את הקטורת. מספרת לנו הגמרא בירושלמי פעמיים, פעם אחת במסכת אוריות, פעם אחת במסכת יומה של הירושלמי, והיא אומרת לנו דבר מאוד מאוד מפתיע, מאוד מאוד, הייתי אומר אפילו מבהיל. היא אומרת לנו, כידוע, עם ישראל היה מסודר, ועל פי התורה הקדושה, על פי הקדוש ברוך הוא, היו צריכים להכין כהן גדול נוסף. כהן גדול אקסטרה, כהן מחליף, משנה לכהן גדול. שאם יקרה לו משהו, באמצע העבודה, רגע לפני העבודה, יש לו מיד מחליף. אבל תשמעו איזה פלא. הכהן הגדול המחליף של הכהן הגדול, שהולך לעבוד את העבודה בפועל ממש, הוא לא היה בלשכת פלהדרין, הוא לא היה מסולק מביתו, מסולק, מבודד מביתו במשך שבוע ימים, לא. הוא היה בביתו. הוא לא היה עם כל ההכנות הללו. לא היו מושיבים את שני הכהנים הגדולים ביחד. שואלים המפרשים, מדוע? למה לא? הרי יש פה אחד שצריך להתכונן, ויש לו משנה, יש לו סגן, שגם הוא צריך להתכונן. אומרים המפרשים, זה אומר את הגמרא, הדבר היום ונורא. חוששים, מוריי ורבותיי, אני נבעל שאני אומר את זה אפילו, חוששים שמה הכהן גדול, האורגינל, המקורי, שצריך לעשות את העבודה, שמה חלילה וחס, הוא יבוא ויערוג את הכהן הזה, הסגן שלו. הוא לא רוצה שיהיה לו מחליף, הוא רוצה להיות בלעדי, רק אני לבד. אז הוא יעשה דברים שאינם הגונים. מה בעצם התורה אומרת לנו בדבר המבהיל הזה? היא באה ואומרת לנו, תדע לך, יש לך הרבה רעשי רקע באמצע הראש, יש לך הרבה שטויות בראש, יש לך הרבה דמיונות בראש. הדמיונות שיש לך בראש אומרים לך שאתה מלאך ואתה שרף ואתה כבר המשיח בכבודו ובעצמו, ומי יודע מי אתה, והם מקשים עליך ומטשטשים אותך מהתיקון האמיתי של נשמתך. מדוע? מפני שאתה כבר חי באיזה שהם, מי יודע מי אני ומה אני, איזה שהם עוצמות, איזה שהם רעיונות, איזה שהם בחינות. איי איי איי, האדם כבר יוצא מדעתו מרוב שהוא, איך אומרים היום? כמו שרוב שהוא עף על עצמו. באה התורה ביום הכיפורים לכהן הגדול ואומרת לו, מותק, יש טבע שהאדם שונא את המתחרים שלו. האדם שונא את אלה שמקנאים בו. תדע לך שגם אתה יש לך את הטבע היסודי הזה. ואם אתה רוצה לתקן את הטבע היסודי הזה, תשתדל לא לפגוש את אותם אנשים שגורמים לך את אותם המחשבות של הקנאה והשנאה. כי אם אתה תהיה איתם ביחד, בהכנות של יום הכיפורים, עלול להיות לך איזה מחשבה הכי קטנה, הכי עדינה, של משהו לא נקי עליהם, וזה לא טוב, וזה לא ישר. נמצא שהקטורת הטהורה והקדושה מנקה את האדם עם הראש שלו, מנקה את האדם עם הפנימיות שלו, מנקה אותו מהשטויות שלו, מהדמיונות שלו, מהמחשבות האזויות שלו על עצמו, זה קטורת. יש גביר גדול שקוראים לו רב יקותי אל רר, תומך הרבה בשלוחים בכל העולם. עובד הרבה עם המרכז לענייני חינוך בארצות הברית. באחד מכינוסי השלוחים כמובן הזמינו אותו גם כן בתור שותף גדול. ניגשו אליו כמה שלוחים שנהנו מחסדו באופן אישי, אמרו לו תודה רבה על מה שנתת לנו. אומר להם הנגיד רב יקותי אל רר עם חיוך של בושה על השפתיים, תודה לי? תודה לכם. תודה לכם שזיכיתם אותי לעשות מעשים כאלה טובים.
מוריי ורבותיי, הטבע של כולנו, שברגע שיש דברים טובים, יש דברים מעולים שאנחנו עושים, עם הזמן שאנחנו מתרגלים לזה, אנחנו מתרגלים להפנות את היתרון ואת המעלה לעצמנו. מה עושה הקטורת לאדם? היא משאירה אותו נקי. תדע בדיוק מה אתה. אתה כלום. קיבלת פיקדון ושמו כסף. תודה רבה לאלה שזיקו אותך לחלק אותו. הקטורת מאזנת. הקטורת מעמידה את האדם על המקום. אתה שליח, יש לך תפקיד, אל תעוף על עצמך. אתה, איך חז"ל אומרים את זה יפה? הם אומרים, שררה? זה עבדות, זה לא שררה. האדם צריך להעמיד את עצמו במקום. מה התפקיד שלך? מי אתה ומה אתה? בשנת תשע"ו היה בחור אחד שבנה בערב חג הסוכות את הסוכה. הוא עלה על סולם גבוה של כמה מטר כדי לסדר משהו, והסולם התחיל להתרועע, והוא עף בגובה של כמה מטר, ובדבר כזה הוא היה צריך מי יודע מה לקרות לו, והוא יצא ללא פגע, ללא שריטה. למה? מעניין. מפני שעמדה בצד ערימה של סכך. לא של סכך שסיכחו איתו לסוכות, ערימה של סכך שהוא שאריות ממה שכבר לא רצו לשחך לסוכות, והוא נפל על הערימה הזאת והוא נשאר חי וקיים. לא קרה לו כלום. הדבר הכי אירוני והכי מצחיק היה שאימא שלו הייתה מוועד הבית של הבניין הזה, והיא הזמינה איזשהו פועל ניקיון שינקה את הערימה הזאת. הפועל ניקה חלק מהערימה וחלק השאיר, והיא הציסה את כל הבניין. איך העזתם לשלם לו את כספו לפני שהוא סיים לעשות את כל מלאכתו? והיא כועסת, והיא כועסת, והיא כועסת, ואחרי יום הבן שלה נופל על הערימה הזאת, וחייו ניצלים. הסיפור הזה אני לא מספר בשביל לספר מופתים. מופתים אנחנו יודעים שיש. הסיפור הזה אני רוצה לספר כדי להבין מה עושה הקטורת. הקטורת עושה סכך לסוכות, כך כתוב בקבלה, ובאין סוף מאמרי חסידות. הקטורת עושה לאדם סכך על העיניים. לפעמים הוא לא מודע שהדבר הכי גרוע שמעצבן אותו זה הדבר שהכי שומר עליו והכי מגן עליו. זה הדבר שהכי מנקה אותו והדבר שהכי מזכך אותו. לפעמים זה הבוס, לפעמים זה האישה, לפעמים זה הבעל, לפעמים זה מישהו אחר. אבל זה הסכך שלך, זה התארה שלך, זה הניקיון שלך, זה ההצלה שלך, ואתה צועק על זה, וזה מציל אותך או מציל את הבן שלך, ואתה צריך להיות עם העיניים פקוחות. זה המהפך שעושה הקטורת בראש של האדם. זו הנקודה השנייה שרציתי לשוחח. והנקודה השלישית קשורה עם העניין של דאגה. אנשים חושבים שאנחנו יכולים להגיע לשורש הדברים. ברגע שנגיע לשורשם של דברים, נהיה אנשים שרואים את הדברים בעומק, נראה את הדברים, מה שמאחורי, אז הכל יהיה טוב. יש לנו קטורת בידיים מצד אחד, קורבנות מצד שני, והכל טוב, הכל נחמד. באה החסידות ואומרת, אתה חושב שהקטורת זה כל כך דבר קל וכל כך פשוט? אנחנו ממשילים את הקטורת לבחינת אמת ושקר. האמת. האמת זה הדבר הכי יפה שיש בעולם. האמת, מוריי ורבותיי, זה הדבר שהכי שנוע לאנשים בעולם. האנשים שאומרים אמת מקבלים על הראש פעם ופעמיים, צוחקים עליהם, מבזים אותם. נכון, כתוב בפסוק, שפת אמת תיקון לעד. מי שהולך עם האמת, סופו שהוא ינצח. סופו שהוא יצליח. אבל אתם שמים לב להדגשה, סופו? ומה עם תחילתו? בתחילתו הוא האדם הבזוי ביותר. בתחילתו, אם הוא אומר, האמת, בוא נקרא לזה בשפה שלנו, האמת היא לא פופולרית. האמת היא לא הדבר הכי מעניין את האנשים.
הרבה פעמים האדם הזה שאומר את האמת מוצא את עצמו בלי חברים. למה? כי החברים רוצים לקבל תמלוגים, ואת התמלוגים הם יקבלו מאנשי השקר, אז הם מתרחקים ממנו מפני שהוא איש של האמת. זה טבעו של עולם. אנשי האמת נלחמים בתחילת הדרך ללא תחמושת. הם נלחמים עם עוצמות, הם נלחמים עם הציפורניים, הם נלחמים עם הנשמה. לפעמים אין להם שום גיבוי, לא מבית ולא מבחוץ. למה אני אומר את זה? אני אומר את זה מפני שהקטורת היא אותה בחינה. הקטורת בשלב הראשון שלה זה לא ריח ניחוח להשם. שב ותהנה מהריח הטוב של הקטורת. הקטורת בהתחלה יש לה בחינה של ריח רע. הקטורת בשלב הראשון שלה מתעסקת עם רע. היא מתעסקת עם הלא טוב, ואני רוצה לצטט בפניכם את מה שאומר המדרש. אומר דבר נורא מעניין. ויקח אברהם, אומר המדרש, את ישמעאל בנו ואת כל ילידי ביתו. אמר רבי אייבו, בשעה שמל אברהם את ביתו בגבעת הערלות וזרחה עליהם חמה ואתליו ועלה ריחם לפני הקדוש ברוך הוא כקטורת סמים וכעולה שהיא כליל האישים. אמר הקדוש ברוך הוא, בשעה שיהיו בניו של זה באים לידי עבירות ולידי מעשים רעים, אני נזכר להם הריח הזה ומתמלא עליהם רחמים ומרחם עליהם. תשמעו, זה משהו מדהים. אברהם אבינו מל, לא מל את עצמו, מל את כל לידי ביתו. היה שם הרבה אורלות. הוא עשה מהאורלות גבעה. מה קורה כשהשמש באה על בשר? היא מסריחה את הבשר. באו לשם תולעים. מוריי ורבותיי, זה לא היה ריח טוב. זה היה ריח רע. אבל הריח הרע הזה עלה לפני הקדוש ברוך הוא כעולה וכקורבן, וזה עלה כקטורת סמים, אומר המדרש. ואמר הקדוש ברוך הוא, אני, לילדים של זה, לילדים של האברהם הזה, כשהם יהיו במצב כזה, במצב לא קל, במצב לא פשוט, מצב של עבירות, אני אזכור להם את הריח הזה. מה מלמדת אותנו התורה בסיפור הזה? דעו לכם שהקטורת בשלב הראשון שלה היא יכולה להיות ריח רע. היא יכולה להיות אפילו חוסר, זה לא נעים עדיין. אבל הקדוש ברוך הוא רואה שאתה שואף לאמת. הקדוש ברוך הוא רואה שאתה שואף אל הטוב. הקדוש ברוך הוא רואה שאתה שואף אל הקטורת. הוא רואה שאתה שואף אל הבחינה החיובית. הגם שאתה עדיין לא שלם, הגם שעדיין זה מטולה, הגם שעדיין זה עם ריח לא טוב, אבל בשביל הקדוש ברוך הוא זה ריח ניחוח להשם. איזה עוצמה של פירוש, איזה עוצמה של מסר יש במדרש הזה. וזה קשור עם סיפור מעניין שחסידים מספרים על אדמו"ר הזקן ועל הצמח צדק. באו חסידים לפני אדמו"ר הזקן ואמרו לו, ילמדנו רבינו, הרמב״ם בספר מורה נבוכים בחלק ג' בפרק מ"א אומר שהסיבה הפשוטה לקטורת, הסיבה של הפשט של הקטורת, זה מפני שהיה בבית המקדש הרבה ריח לא טוב, אז עשו שם קצת ריח טוב באמצעות אשן של הקטורת. בפשט הקטורת הייתה לסלק ריחות רעים. באים החסידים שלומדים קבלה, שלומדים פנימיות התורה, שהם יודעים שהקטורת יש לה סודות ורזים איומים של המשכה מהשורש, למעלה ממדידה והגבלה. אז הם באים ושואלים את אדמו"ר הזקן, איך אפשר להסביר את הפשט של הרמב״ם ביחד עם כל הסודות שכתוב בקבלה על הקטורת? אומר להם אדמו"ר הזקן, תדעו לכם שבתחילת הדרך אדם בא לבית המקדש אחרי שהוא חטא והוא צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא סליחה, אבל זה לא יעזור שהוא רק יקריב איזה כבש או כבשה או עיזה בשביל חטאת ויפתור את הבעיה. הוא צריך להתחרט על אמת. אבל לא תמיד מתחרטים על אמת, אמר להם אדמו"ר הזקן. לא תמיד החרטה היא מלאה. אז בשביל המצבים האלה שהחרטה היא לא מלאה,
באה הקטורת. הקטורת מנקה את הריח הלא טוב שנשאר מהחוטא כשהוא לא התחרט ב-100%. הנה לנו שוב שהקטורת מתעסקת גם עם בחינת ריח לא מושלם, גם עם בחינת ריח לא הכי טוב שיכול להיות. באה צמח צדק והמחיש לנו את זה קצת יותר טוב. אומר הצמח צדק, וזה אנחנו מכירים מהעולם שלנו מאוד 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 חזק. אומר הצמח צדק, יש פעמים שהאדם הסתכסך עם החבר שלו. יש ביניהם איזושהי מריבה. יש ביניהם איזושהי מתיחות. ואז ראובן ניגש לשמעון ומבקש ממנו סליחה. ואנחנו כולנו מכירים את זה, שלפעמים גם אחרי שביקשו מאיתנו סליחה, וגם אחרי שאנחנו ביקשנו סליחה, עדיין המצב הקודם של הקשר של הידידות שהיה קודם, לא חזר לאותה בחינה שהייתה קודם. אנחנו עדיין לא כל כך אוהבים אחד את השני. נכון, סלחנו, מסוגלים לדבר, לא הופכים פנים אחד לשני, אומרים שלום, אבל אותה בחינה של מרוצה וחביב שהייתה קודם, כבר לא קיימת. והייתי אומר שברוב הסכסוכים, גם אחרי שיש סליחה ומחילה, עדיין אין כפרה מלאה, לצערנו הרב. והאנשים עדיין נמצאים בכעסים אחד על השני בצורה מינורית, אבל זה עדיין קיים. ואומר הצמח צדק, בשביל זה באה הקטורת. הקטורת באה לסלק את הריחות הרעים שנותרו מהמריבה שהיא עדיין נמצאת באיזשהו מקום בנפש של האדם. אז אנחנו, אין לנו עכשיו קטורת להקטיר, אבל איך בנפש האדם מגיעים לאותה בחינה של קטורת שתנקה את השטח, שתנקה את האוויר, שתנקה את החלל ותשאיר אנשים שחוזרים לידידות אמיתית אחרי שהיה ביניהם איזשהו קצר. אז יש כאן איזשהו סוד שהוא קשור עם פרשת השבוע בצורה מדהימה. כתוב בספר ישעיה, שלום שלום לרחוק ולקרוב. אומר המדרש, שלום שלום לרחוק זה המצורע. רחוק שנעשה קרוב. בואו נפרש את דברי המדרש. ישנם שני סוגים של בני אדם, שני סוגים של תפיסות עולם, שני סוגים של צורות הבנה, שני סוגים של צורות התחברות לרעיון. יש אנשים כאלה שהם מסוגלים להיות קרובים כל הזמן. הם מבינים ומעריכים את האנשים שנמצאים סביבם. הם מעריכים את מה שקורה, את המתנות שנותנים להם. הם נותנים את כל המחמאות לאלה שעושים להם טוב, כי הם מוכירים את זה, כי הם מבינים את הטוב, את המתנה שהם קיבלו מאת השם. הם מודים על אבא, הם מודים על אמא, הם מודים על הילדים היקרים, הם מודים על האישה, על הבעל וכן הלאה, על החברים. הם יודעים להעריך את מה שיש להם. זה נקרא שלום שלום לקרוב. הוא יודע להעריך גם אנשים שהם קרובים. אבל מוריי ורבותיי, יש גם אנשים שהם רחוקים. מה הפירוש שהם רחוקים? המוח שלהם, השכל שלהם לא קולט עניין עד שלא יהיה להם מצב שלא יהיה להם הדבר הזה, עד שלא יתרחק מהם הדבר הטוב שיש להם, עד שלא ייקחו מהם את המתנה הזאת שהייתה להם עד עכשיו, עד אז הם לא יבינו שהיה להם דבר טוב. בא ישעיהו הנביא ואומר, שלום שלום לרחוק ולקרוב. מוריי ורבותיי, ביידיש היו אומרים את זה, לא מרזיך איבר בטן, אבא נתפייסה, בוא נתפייס. נכון שיש מצבים שהאנשים שמעריכים אותך ומכבדים אותך, שלום שלום לקרוב. אבל יש מצבים שהאנשים לא מעריכים אותך ולא מכבדים אותך ולא קולטים אותך ובזים לך, ואז הקדוש ברוך הוא מרחיק אותם. אז גב התורה ביניו, יש סכסוך, יש מריבה, יש מצב לא טוב. אבל מוריי ורבותיי, לא מרזיך איבר בטן, בוא נתפייס.
יכול להיות מצב שאותו אחד שהיה בחינת רחוק, הנה הוא מוכן להיות עכשיו קרוב. אתם יודעים למה? הריחוק עשה אותו קרוב. מה התורה הקדושה המתוקה באה ללמד אותנו? תדעו לכם שיש אנשים שהם יראו בכם את המתיקות שבכם מקרוב. ויש אנשים שהם יראו את המתיקות שלכם רק כאשר יהיה קודם כל רחוק ואחר כך קרוב. שלום שלום לרחוק ולקרוב, זה המצורע, המוציא שם רע, המדבר עליכם לשון הרע, שהוציאו אותו מחוץ למחנה, ואז הוא ישב רחוק, ואז הוא התחיל להבין שצריך לעשות שלום בעולם ולהיות עם כולם. ולא להיות אחד כזה שמסכסך בין האנשים, שמסתכל על הבריות בצורה לא חיובית. אז למה אני אומר את כל זה? אני אומר את כל זה, זה מה קורה לכם עכשיו. מה קורה לכם חזרה עכשיו, אחרי שאתם חוזרים חזרה לתיקון המלא שלכם, ואתם רואים את ההוא הרחוק שבא לנסות להיות קרוב, ואתם באים ואומרים, אם אתה היית קרוב, אם אתה היית באמת, אז למה לא ראית את זה בהתחלה? אז למה לא קלטת אותי מההתחלה? בא הנביא ישעיהו ומזהיר, תדע לך שיש אנשים כאלה, ותדע שהם טיפוסים טובים, ותדע שיש להם בעיה בראש, ותדע שהם לא קולטים באופן של אור ישר, שנקרא שלום שלום לקרוב, תדע שהם קולטים באופן של אור חוזר, שלום שלום לרחוק שיתקרב. הם מסוגלים לקלוט רק באופן הפוך. וברגע שאתה תבין את הנקודה הזאת, אז לא מרזיך איבר בטן, אז אתה תוכל חזרה להתפייס, אבל התפייסות שהיא התפייסות אמיתית והתפייסות מלאה. וכאן הבן שואל, מה מביא בני אדם להיות מבינים עם יד ימין לאוזן שמאל? למה יש כאלה שמבינים רק בצורה הפוכה? למה הם לא ראו את האור כי טוב מההתחלה? מדוע הם היו צריכים שקודם כל יהיה ריחוק, מצורע, מחוץ למחנה מושבו, ורק אחר כך הוא יבין שהוא צריך להפסיק לדבר לשון הרע על אנשים? למה יש אנשים שמבינים את בחינת הקרוב רק שקדמה לבחינת הקרוב, בחינת רחוק? זה שאלה. התשובה לשאלה הזאת, אני אענה עליה בסיפור. מספרים על יהודי אחד, לפני דורות, הוא הלך בעיר ורשה בפולין, והנה הוא רואה אדם זקן. זקן, מה שנקרא, זקן עמוק. לא זקן צעיר, זקן זקן. והוא רואה שהוא נושא על שכמו חתיכת זכוכית גדולה, ענקית, קח אותה על הכתפיים, וצועד איתה ברחוב. ניגש היהודי הצעיר ואומר לזקן, עזוב תעזוב אמו, אני רוצה לעזור לך. עודף אותו הזקן לצד ואומר לו, אני לא רוצה את העזרה שלך, אני מסתדר לבד. אומר לו, למה אתה מסתדר לבד? למה אתה לא רוצה את העזרה שלי? אז אומר, אתה יודע למה? מכיוון שאני באמת כוחי במותניי. תדע לך שאני בן 90 היום. אני כבר בן 90. ותדע לך שאני קיבלתי ברכה מרבי בוני מפשיסחה. עשיתי לו פעם טובה, ואחרי שעשיתי לו טובה, הוא אמר לי, תגיד לי, מה אתה רוצה לקבל ברכה ממני? אמרתי לו, רבי, אני רוצה שתברך אותי, שאני אצליח לחתן את כל הילדים שלי ברווח, ושתמיד תהיה הפרוטה מצויה בכיסי. אמר לי רבי שמחה בוני משיסך, אני אברך אותך ברכה אחרת. אני מברך אותך שאתה לא תדאג לעולם, כי תדע לך שמי שדואג, הקדוש ברוך הוא לא נותן לו כלום. וכתב את זה רבי צבי אלימלך מדינו, ויש לו ספר שנקרא דרך פיקודיך, הוא היה בן אחותו של רבי אלימלך מליז'נס. אז הוא כותב שמי שהוא דואג, הדאגה והצער, אם זה לא דאגה וצער של מצווה, הרי זה מהוויזריו דלא תרצח. האדם רוצח כשהוא דואג. עכשיו אנחנו נסביר את העניין.
מה בירך רבי שמחה בונה מפשיסך את אותו זקן? הוא אמר לו, אני מברך אותך שלא תדאג, ואם לא תדאג, יהיה לך פרנסה בשפע. למה? הקדוש ברוך הוא משפיע על האדם המון שפע, המון מתנות, המון, כמו שאמרנו קודם. אבל האדם מוציא את כל האנרגיות של כל השפע שנותן לו הקדוש ברוך הוא, ומוחק אותם ומבטל אותם, ומפסיד אותם באמצע הדרך. משום שיש דבר ששואב הכי חזק את הדלק האלוקי שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם. את ההמשכות, את ההשפעה, את המזל האלוקי שנשפע מלמעלה, יש דבר ששואב את זה הכי חזק. ומה זה דאגות? אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, אתה לא מאמין לי שיהיה לך טוב? מה אתה חושב, שאבא רוצה לעשות רע לילדים שלו? אני רוצה לעשות טוב. אבל אתה דואג. אם אתה דואג, זה כמו לקדוע חור בצינור, ומתחיל לצאת לך נזילות מכאן ומכאן. בסופו של דבר האדם עלול להישאר בלי טיפה אחת של מים, בגלל כל הדאגות שיש לו מימין ומשמאל. וזה קשור לימים שלנו, שהאנשים כל כך יש להם בעיה עם הפרנסה והקושי, הם צריכים לדעת לא לחורר את הצינור. דאגות לא יכולות לעזור. איך שהרבי התבטא פעם, דאגה יכולה רק לקלקל, דאגה לא יוצרת שום דבר טוב. אז הדאגות גורמות לאדם שהוא מרגיש שהוא עומד בפני שוקת ריקה. אין לו שום דבר. וזה הסיבה שמביאה את האדם לדבר לשון הרע ולדבר רכילות. זה הסיבה שמביאה את האדם להיות רחוק ולא להבין את הקרוב עד שהוא לא יהיה רחוק. אתם יודעים למה? מכיוון שכשבן אדם מפסיד את כל האור והשפע הרוחני שהקדוש ברוך הוא הכין לו, ולא נשאר לו בצינור שלו שום דבר, אז כדי שיהיה לו איזה שהם כוחות של התמודדות, אז הוא מחזק את עצמו על איזה שהוא מרחל על אנשים אחרים. זה בדיוק החיסרון שלו. הוא מרחל כתוצאה מהדאגות, והדאגות הביאו אותו לזה שהוא צריך קצת לנשום. אז איך הוא נושם? על זה שהוא משפיל אחרים, על זה שהוא מוריד אחרים, דבר רע על אחרים. ויש סיפור מפחיד שמספרים על אחד מהדמורי אוסייתים, שלקח פעם את המקל שלו ואת הגבאי שלו ואמר לו, בוא נלך. והם הולכים ביחד, הם יוצאים מחוץ לעיר, הם מגיעים לפרדסים ושדות, ובאמצע היער יש הרבה כברות. ואז הוא אומר, האדמור הזה מאוסייתין, אומר לחסיד שלו, זה היה רבי דוד שרגא מאוסייתין, הוא אומר לגבאי שלו, בבקשה ממך, תרים את המכסה מעל הכברת הזו. והגבאי כולו רועד, הוא ירים את המכסה ומלא דבורים יעופו לו לפנים. אבל הוא מרים את המכסה ושום דבורה לא עפה לו מהפנים. יצא משם נחש צפה. והנחש יוצא, מגיע אל הצדיק, עולה על המקל של הצדיק ומתגלגל סביבו, נותן מבט, הצדיק מסתכל עליו, שתי דקות הם מסתכלים אחד על השני, ואחרי השתי דקות הנחש יורד חזרה, חוזר חזרה לכברת, והצדיק מורה לגבאי לסגור את הכברת חזרה. הם חוזרים חזרה בשתיקה, והצדיק פונה לגבאי שלו ואומר, אתה יודע מי זה היה? זה היה איזה תלמיד חכם גדול. הוא התגלגל בנחש הזה. למה? מפני שהוא היה מדבר הרבה לשון הרע. למה? מפני שלא היה לו טוב עם עצמו. הוא לא ידע לראות את עצמו נכון. הוא לא ראה את עצמו נכון, אז הוא היה צריך כאילו לנשום במרכאות באמצעות זה שהוא מדבר על אחרים. היה לו דאגות והוא לא התמודד איתם. היה חסר לו בביטחון בהשם חרף התורה שהוא למד. ולכן הוא צריך עכשיו להתגלגל בנחש, שהנחש נושך ולא יודע למה הוא נושך, ואין לו תועלת במה שהוא נושך. מה יסוד הדברים? יסוד הדברים הוא זה שהבן אדם צריך להפסיק לדאוג. משום שכשהוא דואג, הוא מגלגל על עצמו את כל ההסתכלות הלא נכונה הזאת, שהוא מדבר רע, ואחר כך הוא צריך לנקות את זה עם הכתורת, מה שדיברנו על זה קודם. ואם אנחנו נחקור עוד יותר, ומה מביא את האדם לדאוג, אז למה הוא דואג? שמה צריך לדאוג? שלא ידאוג בכלל? אז התשובה היא שהדאגה באה לאדם כתוצאה מזה שהוא יותר מדי מתייחס למה שהבריאות אומרות. הוא מסתכל על האנשים, מחכה מהם לתשומת לב, מחכה מהם למילה של הערכה, מחכה מהם שיחזיקו לו טובה, מחכה מהם שיאמרו לו מילה טובה,
מחכה מהם שיעודדו אותו, וכשזה לא קורה הוא מאוד מאוד נופל ברוחו. מה אומרת לך התורה? אתה לא צריך לקבל את האישור של האנשים. קיבלת מתנות מהקדוש ברוך הוא, לך איתם ותכבוש איתם את העולם. למה אתה צריך לקבל מהם חותמת? יש לך גושפנקה דמלקה. למה אתה צריך גושפנקה מאנשים קטנים, מאנשים נמוכים? אתה צריך ברגע שאתה תשתחרר מהצורך שלך לקבל אישורים מהבריות, אז לא יהיה דאגות. וכשלא יהיה דאגות, לא תצטרך לחזק את עצמך באמצעות לשון הרע. וכשלא תצטרך לחזק את עצמך באמצעות לשון הרע, אז לא תצטרך להפסיד את כל האור והשפע שהקדוש ברוך הוא שמר לך. וברגע שאתה לא תצטרך והשפע מלמעלה יהיה לך ביתר שאת, ביתר עוז, אז הכל טוב. והכל מתחיל שאתה תהיה מסוגל להכיר שיש אנשים כאלה שהם קרובים, ויש כאלה שהם מבינים שהם צריכים להיות קרובים רק אחרי שהם התרחקו. אז כל הבחינות הללו, יש לנו קיצור דרך מאוד מאוד טוב, מאוד חזק, על ידי זה שאנחנו מסוגלים לשים את הדברים בצד, לזרוק אותם ולהתקדם קדימה. את הכוח לזה נותנת לנו הקטורת. היה חוסיד אחד של הרבי, שליח ראשי, אוסטרליה, הרב יצחק דוד גרונר, זה האח המבוגר של הרב גרונר, עליו השלום. שניהם עליהם השלום. הוא היה אצל הרבי, נסע אל הרבי פעם ראשונה אחרי שהוא יצא לשליחות באוסטרליה. לפני שהוא חוזר חזרה, למדינה שלו, באותם הימים לא חזרו במטוס. גם במטוס זה נסיעה די ארוכה, זה לא יודע, זה 15, 16, 17, 18. היום יש כבר קיצור, היום לאוסטרליה. אבל זה דרך ארוכה. אבל באותם הימים נסעו באונייה, וזה היה עוד יותר ארוך. שואל אותו הרבי, תגיד לי, מה אתה הולך לעשות בדרך? והוא כמו חוסי טוב, הוא לא עונה, הוא מחכה שהרבי יענה, מה הוא יגיד לרבי, מה הוא הולך לעשות בדרך. אומר לו הרבי, אם תשמע לי, כשאתה נוסע בדרך, תאסוף את כל המחשבות שלך, את כל הפחדים שלך, את כל הדאגות שלך, את כל הבחינות שמטרידות אותך, זרוק אותם לים. זרוק אותם לים, ואחרי שזרקת אותם לים, תוכל להתחיל את השליחות שלך מחדש בשמחה ובטוב לבב. זוהי העבודה הפנימית בנפש האדם, העבודה הרוחנית, להסיר את הדאגה, עבודת הקטורת, לזרוק את הדאגות לים, לשרוף את הדאגות, לאבד אותם לחלוטין. וכאן אני מגיע לנקודה האחרונה של השיעור שלנו, נקודת י' א' הסממנים. אנחנו יודעים 10 ספירות, דיברנו בשיעור הקודם, 10 ספירות בתיקון הנפש. יש 10 ספירות בקדושה, ויש 10 ספירות בקליפה, מפני ששלמה המלך אמר בקהלת, זה לעומת זה עשה האלוקים. ובכל זאת, יש הבדל בין 10 ספירות של הקדושה לבין 10 ספירות של הקליפה. 10 ספירות של קדושה, 10 ספירות הם 10, כמו שכתוב בספר יצירה, 10 ולא 11, 10 ולא 9, זה 10. ואילו בקליפה יש שם יוד א' כתרין דמסהבוטה, יש יוד א' כתרין של הקליפה. למה? למה בקדושה זה 10? למה בקליפה זה יוד א'? זה כתוב בחסידות, מפני שהחיבור של הקדושה עם האלוקות זה חיבור אינטגרלי, זה אחדות מלאה. אז האחדות מלאה זה בחינת 10 ספירות, 10 ולא 9 ולא 11. אבל הקליפה, גם קליפה מקבלת חיות מהקדושה, אבל החיות של הקליפה מהקדושה היא נפרדת מהקליפה. אז זה 10 והיא מקבלת מה-11. אז לכן זה יוצא שסך הכל זה 11 בחינות, 11 כתרים. האמת היא שחייב להיות גם בקדושה
אני אומר את זה בדרך אגב, חייב להיות גם בקדושה בחינה כעין ה-11, ויש בחינה כזאת שזה יותר מ-10, וזה נאמר בתיקוני הזוהר, אנט אוחד ולא בחושבן. זאת אומרת, זה בחינה כזו עמוקה של אחד, והוא לא בחשבון ה-10 ספירות. זה כזה אור גבוה שלא יכול להתלבש בתוך ה-10 ספירות. אבל זה בכללות 10 הספירות, זה 10 שהם מחוברים אינטגרלית אחד עם השני, ובקליפה זה תמיד 11, יוד א' כתרין דמסועבותה. אנחנו מוצאים את היוד א' כתרין דמסועבותה בעוד כמה בחינות. דבר ראשון, יש יוד א' אלופי עשיו. 11 אלופי עשיו. אנחנו מוצאים את ה-11 גם כן ביוד א' יריעות עיזים שהיו במשכן. גם שמה. העיזים זה הסמל של השטן, זה הסמל של בחינת סיטרה אחרה. גם שמה המספר יוד א' מככב. למה? כי בקליפה זה יוד א'. למה זה יוד א'? הרבי מסביר את העניין של יוד א' ניסן, שהוא בא להוריד את היוד א' כתרים דמסעבותה. היוד א' סממני הכתורת בא להוריד את היוד א' ארורים, שזה עוד בחינה של יוד א', יוד א' ארורים בספר דברים. 11 בחינות של ארור, ארור, ארור שישנם, שבאים להוריד אותם. אבל אני רק הסברתי למה זה בכלל יוד א'. ישנה משנה מאוד מאוד מעניינת. במסכת תמיד בפרק ג' משנה ח', אומרת המשנה, מספרת המשנה, מיריחו היו מריחין את ריח הקטורת. אמר רבי אליעזר בן דגלי, עיזים היו לבית אבא באר מחבר, והיו מתעדשות מריח פיתום הקטורת. פשט, יש עיזים באר מחבר והן עושות אפצ'י. איך אומרים הישראלים היום? שמחת זקנתי. מה אתה רוצה לספר לי בזה? שהיו עיזים והיו מתעדשות? נו, אז אתה יודע על העוצמה של הבוסם הזה שהיה מהקטורת של בית המקדש. אבל בחסידות כתוב שזה הרבה יותר עמוק. עיזים זה בחינת הקליפות. עיזים היו לבית אבא. יש בחינות של יוד א' ארורים, יוד א' אלופי עשיו, יוד א' כתרין דמסעבותה, יוד א' יריות עיזים. והם היו מתעדשות כתוצאה מהקטורת. מה עושה האיתוש? זה לומדים במשנה מסכת שבת. משנה במסכת שבת בפרק ו' מספרת שיש דבר כזה ששמים לעיזים, וזה גורם להם להתעטש, ואז נופלים להם התולעים מהראש. יש תולעים בראש לעיזים, והתולעים נופלים להם החוצה כתוצאה מהאיתוש. מוריי ורבותיי, כמה סוגי רפואה ישנם? יש רפואה על ידי סמים קשים, רפואות קשות. יש רפואה על ידי ניתוח. אבל יש רפואה על ידי אפצ'י. הגמרא במסכת ברכות אומרת שאפצ'י זה בסך הכל דבר נחמד. האדם מרגיש נחמד אחרי האפצ'י. זה עושה לו קורת רוח. יש לתקן באמצעות עבודה קשה, מלחמה. יש לתקן באמצעות רפואות, דברים מרים, דברים כואבים, ניתוחים, רחמנה ליצלן. אבל יש לתקן באמצעות אפצ'י. והאפצ'י הזה עושה הקטורת, והוא עושה את הקטורת הזה לעיזים, והוא מתקן על ידי האפצ'י הזה את יוד א' כתרין דמסעבותה, את יוד א' היריות, את בחינה של הקליפה, הוא מתקן. מה זה תיקון באמצעות אפצ'י? זה תיקון באמצעות במשובה ונחת. לא נגעתי, לא פגעתי, לא חתכתי, לא הזקתי לשום תא בגוף. רק ערכת ואתה בעצמך הוקעת וזרקת וירקת מתוכך את הבחינות השליליות שיש מבפנים. זה הבחינה שעושה הקטורת. היא עושה את הדברים במשובה ונחת. היא עושה את הדברים בשמחה. היא עושה את הדברים בנעימות. וכאן אני מגיע לבחינה של הקטורת בתוך הבית. ויוסף אברהם ויקח אישה ושמה קטורה. אומרים מרשי, אומרים חז"ל,
שהיו מעשי הנעים כקטורת. מה זה הקטורת הזאת של אישה ושמה אגר, שהיא בחינת הקטורת? זוהי בחינת התיקון באופן של משובה ונחת, באופן של רגיעה, באופן של שמחה, באופן שאתה לא צריך חס וחלילה שטיפול שערה משערות ראשך ארצה. התולעים נופלים לבד באמצעות היתוש. מה הפירוש? הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם באופן של משפיע ומקבל. האיש הוא בחינת משפיע, האישה הוא בחינת מקבל. ויש גם ילדים, הילדים הם בחינת מקבל. האדם צריך לתקן את מעשיו. ודרך אגב זה גם הפוך. האיש לפעמים הוא בחינת אישה, והאישה היא משפיעה עליו. זה, איך אומרים, זה לכל הכיוונים זה קורה. האדם מתקן את עצמו הכי חזק והכי נעים, והכי במשובה והכי בנחת, כאשר הוא צריך להשתנות בשביל המקבלים שלו, בשביל האנשים שהוא אוהב אותם, והם בסך הכל מחכים שהוא יגיד להם מילה, שהוא יגיד להם מילה טובה, שהוא יעזור להם, שהוא יקבל אותם, שהוא יאהב אותם. בשביל אלו הוא מוכן להשתנות מקצה לקצה, ללא שום הגבלות, ללא שום ניסיונות. וזו העבודה הגדולה שלנו. העבודה שלנו זה לחפש איך אנחנו משנים את עצמנו באמצעות ובגלל האנשים הקרובים אלינו. מוריי ורבותיי, מה אנחנו באנו לפה לעולם כדי להיות בבית מלון? באנו לפה לעולם כדי לא לעשות שום דבר, כדי לא לתקן את המידות? צריכים לתקן. אז עדיף שנתקן את המידות בגלל האישה, האישה בגלל האיש, תקן את המידות בגלל הילדים, מסירות נפש בשבילהם, לשבת איתם, ללמוד איתם, לחנך אותם, כשנוח, כשלא נוח, כשמשתלם, כשלא משתלם, כשבא לי, כשלא בא לי, כשהם מוציאים את הנשמה, כשהם לא מוציאים את הנשמה. זה העבודה של התיקון באופן של איזים היו לבית אבא באר מכבר, והיו מתעדשות מריח הקטורת, והקדוש ברוך הוא הכניס את כולנו לריח של קטורת, ואנחנו צריכים לשבת עם הילדים שלנו, ועם האישה, והאישה עם בעלה, ולהיות ביחד, ולהתחיל להתעטש, ולהוציא את כל התולעים מתוך הראש, ולנקות אותם. זה בחסד וברחמים. זה בלי טיפולים, זה בלי יועצי ניסויים, בלי להשכיב 400, 500, 600 שקל לכל מפגש, בלי כל זה. אתה עושה את העבודה הזאת במו ידיך, אתה משתנה בשביל האנשים, אני אומר בלשון זכר, אבל הכוונה גם נקבה, בשביל האנשים הקרובים אליך, בשביל האנשים האהובים שלך, והעבודה הזאת היא באופן עקיף. שימו לב דבר מעניין, שבתפילות שלנו אין אפילו ברכה אחת, ואין בקשה אחת שנצליח בחינוך של הילדים שלנו. כל ה-18 ברכות, 19 ברכות, חז"ל לא נתנו משהו, ולמה? משום שזה בחינת קטורת, זה נסתר, זה עובר בריח, לא רוצים שתהיה לזה יניקת חיצונים, זה נמצא בתפילה ברמז, ככה אמרו צדיקים, זה נמצא בתפילה ברמז, בברכת מודים, צור חיינו, מגן נשענו לדור ודור. לדור ודור, שם מכוונים על זה שאנחנו נצליח עם המשפחה ועם הילדים, עם הדורות הבאים עלינו לטובה. בחשאי, כדי שלא תהיה קליפה, כדי שלא יהיה ניקה של החיצונים, שלא יהיה איזשהו קושי. זה להעביר את הדברים באופן כזה שהוא יותר עדין, באופן כזה שהוא לא נוגע, הוא לא מנתח, אלא הוא רק באופן של ריח. אתה נמצא מה זה ריח? זה אטמוספירה. אתה נמצא באטמוספירה עם הילדים, הם קרובים אליך. אתה לא הולך לעבודה, אתה רואה מה הם זקוקים, אתה רואה למה הם בוכים, למה הם כמאים, תן להם. במקום שהדברים יושפעו עליך, שתקבל איזשהו פתק מהמורה, הילד יתנהג לא טוב, כמו תקבל איזו הודעה, יתחבר לאיזה שם חברים, זה ניתוח, אתה כבר עושה, אתה עושה בכוח, אבל אתה עושה את הדברים באופן נעים, פה אתה יכול לעשות את זה באופן נעים, תתקרב לילדים שלך באופן נעים, באופן, נצל את ההזדמנות, באופן כזה
שהוא לא באופן כאוב, כאוב ומר, אלא באופן שמח, באופן חיובי. והנקודה שלנו האחרונה, כאשר אנחנו רוצים להוריד את הקליפה, אנחנו צריכים להיות נחושים בדעתנו, ללכת על זה עד הסוף, לא להתחשב, להיות ממוקדי מטרה, ואז בסייעתא דשמיא אנחנו מצליחים בכל אותם הבחינות שאנחנו רוצים להעביר. מספרים על איזה ירושלמי אחד שנהיה עשיר, ואתם יודעים, הירושלמים, שיהיו בריאים, אם יש איזה אחד שם נעשה עשיר, כולם מתאים עליו, איך נהיית עשיר? אז הוא החליט להעביר אותם בית ספר, אמר להם, בואו לים, אני צריך להראות לכם משהו כדי להסביר לכם. לקח אותם לשפת הים, מגיעים לים, אומרים להם, תיכנסו פנימה. נכנסו פנימה, הוא תפס את זה שהכי הרבה שאל, אמר לו, עכשיו תטבול את הראש שלך בפנים. טבל את הראש שלו בפנים, הוא תופס אותו בתוך המים, לא נותן לו לצאת. אז הם מלחמים, מלחמים, הוא רוצה לנשום, הוא לא נותן לו לנשום. בסוף, ההוא שרצה לנשום, ניצח, הצליח להוציא את הראש שלו החוצה. מוציא את הראש שלו החוצה, אמר לו, מה עשית לי? אמר, אני רציתי להסביר לך, איך עושים כסף. מה חשבת בשעה שהיית תחת המים ותפסתי לך את הראש? אמר, לא חשבתי על כלום, חשבתי רק להינצל. אומר, אם כל היום תחשוב רק על הכסף, בסוף תגיע אליו. זה הסוד. אל תחשוב על התאוות ואל תחשוב על ההנאות ואל תחשוב על שום דבר, רק על זה שאתה רוצה כסף. מוריי ורבותיי, מי שרוצה להצליח, תחשוב רק על הנקודה. אל תחשוב על ימין ולא על שמאל, אני לא מדבר על כסף עכשיו. אני מדבר על הדברים המהותיים יותר. והעבודה הזאת היא, בסייעתא דשמיא, אנחנו לא נוכל להשאיר אותה למישהו אחר. זה העבודה שאנחנו צריכים לעשות בעצמנו. מספר אחד החסידים, שהוא ראה איך שהרבי, כשהוא היה בצרפת, אז הוא ראה אותו סוחב לפני חג הסוכות את הסכך על הכתפיים. סכך בא מקטורת. קטורת, ליצור את האווירה הנעימה, ליצור את הריח הטוב, ליצור את הידידות, את השמחה, ליצור את האיתוש שהאנשים מוציאים את התולעים שלהם בצורה נעימה ונחמדה. כל זה אתה צריך לעשות, אתה צריך לעשות, אתה צריך לסחוב את הסכך, אף אחד לא יעשה את זה בשבילך. את הנעימות והידידות אתם בני הבית צריכים ליצור, זה לא דבר שיקרה לבד. קח את האחריות. ורק עוד מילה אחרונה לפני שאני מסכם את השיעור. כתבו הפוסקים, אנחנו דיברנו הרבה על הרעיוניות שסביב הקטורת, אבל יש גם להגיד את הקטורת, להגיד אותה בבוקר בכוונה, להגיד אותה מילה מילה. וכתבו, חיים פלאצ'י כותב את זה ועוד, אם אתה אומר אותה מילה מילה עם כוונה במתינות, זה שווה משהו. אם אתה אומר אותה ככה במהירות ובלי כוונת הלב, במרוצה, אין ממנה תועלת. כי העבודה של יצירת נעימות זה לא עבודה שקורית בשנייה אחת, אלא זה תהליך. ואני רק אסכם, דיברנו, הקדמנו קודם כל שהקטורת זה סגולה להרבה מאוד דברים, כולל לרפואה, כולל להצלה ממגפה, ופועלים את זה היום על ידי עבודה רוחנית, על ידי אמירת הקטורת והעבודה רוחנית של הקטורת. דיברנו על ארבע נקודות בתוך העבודה הפנימית של הקטורת. הנקודה הראשונה הייתה זה שצריך להיות שורש של הקטורת, זה שמחה, לא איזושהי כפרה על חטא, אלא עבודה על הנקודה שאנחנו צריכים לתקן של הנשמה שלנו, לא על הקלקולים שבאמצע הדרך. היא מגלה את אחרי שבתוך הלא טוב, שהולך להיות טוב גדול שאחרי זה, היא הופכת את אחרון אף של האדם מצד אחד לצד שני, על ידי זה שהוא מתבונן, שאומנם אני נמצא בתיבת נוח, בצורה לא כל כך נעימה, אבל מה שאמור להיות מזה זה הצלה גדולה, וזה נותן לו חיות לשרוד ולשמוח. היא מגלה את יסודות הנפש, היא מגלה את היצר, היא מסירה את המסך שמכסה, ואז האור של ההצלה מתגלה, זה ההיפוך שהיא יוצרת. אחר כך דיברנו על נקודת תיקון הדאגה, שהאמת לא מתגלית מיד, הטוב שבאמת לא מתגלה מיד, אלא רק בשלב מתקדם יותר. אנחנו צריכים להיות בחינת קטורת, להיות מסוגלים למחול למי שעשה לנו לא טוב. הסיבה שאנחנו לא מסוגלים למחול זה מכיוון שאנחנו בדאגות,
הדאגות מגיעות כתוצאה מלשון הרע, והלשון הרע כתוצאה מזה שהאדם רוצה כל הזמן לשמוע מאחרים, שיחזקו אותו. ברגע שבן אדם יסלק את הדברים ימין השמאלה ויסתכל רק על הנקודה, שזה הבחינה של הקטורת, שהיא לא מסתכלת ימין השמאלה אלא רק הנקודה, אז הוא זוכה והוא מתקן את המחשבות שלו על האחרים, ואז הוא שומר את, שומר את השפע שהקדוש ברוך הוא הכין לו. והנקודה האחרונה הייתה בחינת י' א' סממני הקטורת, שמתקנת את י' א' הארורים, שמתקנת את יריות העיזים, וכל זה נעשה באמצעות איתוש, כלומר, אווירה טובה, נעימה, ואתה צריך ליצור את זה, אף אחד לא יעשה את זה בשבילך, וסיום, אמירת הקטורת צריכה להיות במתינות.